משפחה יקרה, בעזרת השם כל הדברי תורה שנגיד יהיו לנשמת האבא יוחנן יורי בן שרה, שהקדוש ברוך הוא יעלה נשמתו למעלה למעלה בגן עדן, אמן ואמן. תהיה נשמתו בזכות הדברי תורה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם משהו, אתם הבנים, כן? אני רוצה קודם כל ברשות האנשים המיוחדים שיש כאן, מרנן ורבנן, כל אחד לפי כבודו ומעלתו, אני רוצה להגיד לכם משהו מהלב שלי. באמת ככה, אח לאח, אחד הדברים בעולם שהכי הכי הכי אני מדבר עליהם בעשר שנים שאני דורש בכל העולם, זה על אבא ואמא. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני הרבה לאחרונה נתקל בהרבה אנשים שלוקחים אותי, אמרו לי, שב איתי שתי דקות. אני רוצה להגיד לך שזה לא בדיוק כמו שאתה מדבר. אני אדם, גם אם אתה לא בדעה שלי, אני אשב איתך ואני אכבד אותך. כשם שהפרצוף שלנו שונה, ככה גם הדעות שלנו שונות. אני אולי לא מקבל את מה שאתה אומר, אבל אני אשמע אותך. הרבה חברים שלי לא מקבלים את מה שאני אומר, וגם לא מקבל שלהם. אבל אני לא אויב שלהם, אני חבר שלהם. ולאחרונה אנשים אומרים לי בפנים, באתי להגיד לך, או בוא שב, תשמע אותי. מה? הוא אומר, אתה מדבר, אבא, אמא, זה אלוהים. אני אומר, לא אני מדבר. אלוהים מדבר, הקדוש ברוך הוא אומר. גמרא בקידושין, למד א', שלושה שותפים לבן אדם. אבא שלו, אמא שלו ואלוקים. אבא ואמא שווה אלוקים. אתה לא יכול למחוק לי את זה. אומר לי, כן, איזה אבא ואמא? אומר לו, אבא ואמא. אומר לי, אבא ואמא, מי זה אבא ואמא? אז אני אומר לו, אבא ואמא זה מי שחיבק את הילד, חינך את הילד, גידל את הילד, הלביש את הילד, קילח את הילד, לא עזב אותו אף פעם שקשה לו. זה אבא ואמא. אומר לי, אוקיי, אז למה אתה לא אומר את זה בשיעורים שלך? אני אומר, אני אומר את זה. אתה לא אומר מספיק, אתה אומר, אבא, אמא, אבא, אמא. אתה יודע שאני, יש לי אבא ואין לי אבא? אז אמרתי לו, סליחה, על מה אתה מדבר? אומר לי, אבא שלי מגיל קטן זרק אותי. מגיל קטן לא גידל אותי. מגיל קטן, לבר מצווה שלי הוא עשה טובה שהוא בא. לחתונה שלי הוא לא הביא מתנה. אבא שלי לא יודע איך קוראים לנכד שלי. אתה אומר לי, אבא ואמא שווה אלוקים? אני בא אליי בחורה, אומרת לי, אני לא מבינה אותך, כיבוד הורים, כיבוד הורים, אתה באמת פעם בשבוע מדבר על אבא ואמא. איזה אבא ואמא? יש לי אבא ואמא, יש לי אבא שלא רוצה להגיד לי שלום. יש לי אמא, המשיכה את החיים שלה, חיה, נוסעת, מבלה, אני גדלתי את עצמי לבד. אני רוצה להגיד לך משהו, הם צודקים. לא כל אבא ואמא אפשר לאהוב ולכבד אותם. גם רשעים צריך לכבד, אבל קשה. אבל אנחנו, ההפך, שזכינו שהיה לנו אבא, יש לנו אבא, שעשה הכל בשבילנו. אני אומר, אם כולם צריכים לכבד ולאהוב, וקשה, כי לא כל ההורים היום טובים, אז אנחנו שלנו, יש כזה אבא, היה כזה אבא, שאנחנו נשכח מהם, שאנחנו נכבד אותם. כי פעם כולם היו מכבדים, כל ההורים היו טובים. היום אתה מבין שלצערי, לא כל ההורים טובים. אז על אחת וכמה, כמה אנחנו, שיש לנו אבא ואמא טובים, שלא נשכח אותם, שלא נעז לא לכבד אותם. כי היום אם אתה, אם, לפי מה שאומרים לי אנשים, וזה נכון, אני לא אומר שהם משקרים, אני רק אומר שאנחנו צריכים עוד יותר להתאמץ. למה? כי היום אתה רואה אבא, איך אתמול אמר לי הבן שלי הגדול, איך הוא אמר לי, יש לי חבר אבא בן 24, עכשיו יצא מעזה, היה שם 70 יום, אבא שלו בחיים לא קנה לו כלום, לא עשה כלום בשבילו. אמר לו, ואחד שלא חסר לו, יש לו הכל. מה שאתה רוצה יש לו, מיליונים. אמר לו, אני מיליונים השגתי לבד. גם אתה תשיג לבד. אני התאמצתי להשיג, תשיג גם אתה לבד, אתה לא תקבל את העזרה שלי. ולנו לא היה אבא כזה. לנו אין אבא כזה. לנו יש אבא שמרים אותנו. לנו יש אבא שאם חסר נותן לנו. אנחנו עוד יותר צריכים לעשות כבוד לאבא. אז אני אומר, אם פעם היה מובן מאליו שהיה הורים טובים וכולם כיבדו, אשרנו. היום לא כולם טובים. אז על אחת כמה וכמה, מי שיש לו אבא טוב, אמא טובה, כמה צריך לאהוב אותם? כמה צריך לנשק להם את הידיים?
כמה צריך לא לשכוח אותם. לצערי, מעריכים אותם רק כשמאבדים אותם. לצערי, כולם נזכרים איזה אבא היה לי כבר שהוא לא כאן. כולם אומרים, איזה אבא היה לי. איפה אתה היית שהיה לך כזה אבא? אנחנו, ברוך השם, לא כאלה. אבל לפעמים אני פוגש אנשים, אני אומר לו, מה אין לך? סובסתי, טיפה בושה. טיפה בושה אין לך. את כולם אתה מזמין אצלך למנגל, לפלוב, סמסי. מה אתה לא מזמין? חברים, מה אתה מזמין? מתי פעם אחרונה שעשית, הזמנת את אבא שלך? מתי עשית על האש פעם אחרונה? אמרת, אני חברים זה אחר כך. יש אחד לפני חברים, אבא שלי. מתי קראת לאבא שלך, אבא בו? אשתי עשתה אוכל טעים. אני עשיתי מנגל. חבר שלו שבועיים, אח שלו. חבר שלו חודשיים, נהיה אח שלו. חבר שלו יומיים, נהיה אח שלו, מזמין אותו. אבא שלך 30 שנה, לב נתן לך. מתי הזמנת אותו פעם אחרונה? מתי? הולך למסעדה, מלצר בא מפנק אותו. הוא נותן לו טיפ 100 שקל, גבר, כשתבח שמו לעד. אבא שלך לא מלצר. אבא שלך גם עובד, גם קונה, גם מבשל, גם דואג שיבשלו לך, גם מגיש לך, גם דואג שישטפו אחריך וינקו, וגם שתעשה שירותים אחרי זה. מתי פעם אחרונה 100 שקל קנית לו מתנה? מלצר, חצי שעה 100 שקל. אבא שלך, מתי קנית לו איזה טלפון חדש? איזה חולצה חדשה? מתי? לצערי בדור שלנו, כולם נהיו אחים, חברים, כולם נהיו טובים, אבא ואמא האחרונים. לפעמים, סליחה שאני אומר את זה, אנחנו בעדה שלנו, ברוך השם, כמעט ואין את זה, אבל גם בדור הצעיר הזה שלנו היום, אנשים חושבים, אבא ואמא חייבים לי. אבא ואמא לא חייבים לך כלום. בא לי אצלנו בחור באור יהודה שלנו, אומר לי, איך אני יכול לכבד את אבא שלי? אמרתי לו, איך לא? אני מכיר את אבא שלו. אני לא יודע איך בבית, זה הוא יודע, אני לא יודע. אתה יודע, לא כל הנוצץ זהב תמיד. אבל אני מכיר את אבא שלו. ואז הבנתי שאני מכיר את אבא שלו, נכון, לא טעיתי. אבל הוא חצוף, מה אמר לי? כל החברים שלי, ההורים שלהם קנו להם אוטו ב-80,000, 70,000. אבא שלי קנה לי ב-$10,000, אמר, זה מה יש לי. רבנו, ב-36,000, איזה אוטו אני אביא? אבא שלי לא מתבייש. אמרתי לו, אתה לא מתבייש. איפה כתוב שאבא שלך חייב לך להביא לך אוטו? וואלה, אנחנו אצלנו מאז ברוסיה, ויליספדי, אופניים היו קונים לנו. היינו מבסוטים, מאושרים, מרגישים עשירים. האופניים האלה, עם הגלגל. היינו, הירוקות האלה של היינו מרגישים עשירים. מה זה, לא לכולם היה אופניים. היית מסתובב עם אופניים. אמר לי איזה גרוזיני אחד. אבא שלי קנה לו, אבא שלו קנה לו אופניים, הוא בן 50 ו... הוא אומר, אני הייתי מסתובב בגיאורגיה, הייתי מרגיש עשיר. היום ילד תקנה לו הופעה, איזה... אתה קונה לו אוטו ב-40,000, הוא אומר לך, זה מה שהבאת לי. זה אבא. אין בושה. אין קולטורה, אין תרבות. אין בושה להסתכל על אבא. ומי פה, קח את כל המבוגרים המתוקים האלה שיושבים פה, השם יאריך את הימים שלהם. קח את כולם. מישהו פה פעם מסתכל לאבא שלו בעיניים? עיניים פחדנו להרים לאבא. עד היום אבא שלי רק עושה לי מבט בעיניים, אני יודע לאיפה אני צריך ללכת, ואם להישאר. היום ילדים מסתכלים לאבא בעיניים. היום ילדים מהעיניים אומרים, אבא מפחד, מוריד את העיניים. יש לכם אבא, אמא, תאריכו. נכון, לא כל ההורים מושלמים וטובים. לא כל ההורים, בסדר, אני מקבל את זה, אני מקבל ביקורת. אז על אחת כמה וכמה, יש לך אבא שמתאמץ עליך? יש לך אבא שלא שוכח אותך? יש לך אבא שבשעת צרה, הוא שם בשבילך ראשון? איך אתה לא מכבד אותו? איך אתה מרים קול עליו? איך אתה מעז לדבר אליו לא בכבוד? זה לא איזה אבא שלא אכפת לו. זה לא אבא שאומר, אני הביתי את שלי, עשיתי את שלי, תעשה את שלך. לא, זה אבא שאומר, אני פה מאז שנולדת, עד שתמות אני פה, עד שאני אמות. כמה צריך להאריך? לפעמים אני פוגש את החבר'ה הצעירים שלנו. אני אומר להם, מספיק עם האח שלי, אח שלי, חבר שלי, אין חברים ואחים. אל תאמינו באנשים, זה לא דור של פעם. מגיל קטן הייתם מחזיקים מעמד עד הקבר, ואחרי הקבר עושים מזכרות. חבר היה עושה הזכרה לחבר. היום,
בחור צעיר נפטר, שנה, שנתיים, אף אחד, אין הזכרות יותר, נשכח, אף אחד לא בא, הלך, איזה חבר. תתקשר לחבר שלך, תגיד, אני צריך עזרה. תנסה אותו, במה שאתה יודע שהוא יכול, לא מה שהוא לא יכול, תהיה פר. תנסה אותו במה שהוא יכול. תגיד לו, אח שלי, שמע, אני צריך ככה וככה עזרה, לחודש, חודשיים, שנה. בוא נראה אותו איזה חבר הוא. בוא תבחן אותו, בוא נראה אם הוא חבר שלך. אני אומר לילדים שלי, תבחנו את החברים שלכם, תנסה אותו שאתה צריך אותו. אתה לא צריך, תנסה אותו, למה? יבוא יום, אולי חס ושלום תצטרך. תגלה מי יהיה שם. אתה מגלה שאף אחד לא שם. אבל יש חבר אחד שתמיד שם. זה הטייץ. זה פאפה, זה אבא. תמיד שם. אף פעם לא עוזב שם. היום אתם פה, אחרי שאיבדתם אבא. אתם פה שכבר אין אבא. עכשיו המטרה שלכם, אחים שלי אהובים, זה לקחת את החיים שאבא עשה לכם, את החיים שאבא נתן לכם, את החיים שאבא בנה לכם, ולבנות לו את החיים שלו במתים. יש דבר בחיים שצריך להיות מידה כנגד מידה, צריך להיות הדדי. זה הורים עושים לילדים שהם חיים, ואז ילדים מחזירים להורים שהם מתים. לכן אומרת הגמרא, גדול כיבודם יותר במותם מבחייהם. אבא לא צריך את הילדים שלו שהם חיים. סליחה שאני אומר לכם את זה. אבא שמבקש עזרה מילד שלו, זה אבא שעדיף לו למות. זה בושה. להגיד לילד, אני צריך 200 שקל לתרופות, זה בושה. היה לי כזה מישהו שהכרתי, הוא היה מתקשר לבן שלו, אומר לו, הוא טיבט ויסטי, נטבלית כי יש? יש לך 200 לתרופות? אז הבן היה אומר לו, אבא, קח 2,000. הוא היה מתבייש, הוא אומר, לאיזה מצב הגעתי? כל החיים עשתי למענם, היום אני צריך לבקש עזרה לתרופות מילדים שלי. הוא אומר לי, רוננצ'יק, היום אומר לי, רוננצ'יק, הוא אומר שאני מבקש יותר טוב לי היה למות מאשר לקחת תרופה ולחיות. איזה בושה, איזה ספיד זה, איזה בושה. למה? אבא ואמא, מה הטבע שלהם? רוצים לתת לילדים, לתת לילדים. קחו, קחו, אבא ואמא טובים, כן? והיום אתה מסתכל על הדור שלנו, אתה אומר, טוב, ההורים הלכו, נתנו לנו, איך ניתן להם? אתה עכשיו תלך תביא לאבא שלך מעיל חדש של טומי על הקבר, זה יחמם אותו? לא. שים לו נעליים חדשות של בוס, זה יחמם אותו? לא. תביא לו עכשיו איזה מנה טובה של אושפלו, זה יעשה לו טוב? לא. איך אתה יכול לתת לו את הבגדים שהוא קנה, את האוכל שהוא קנה, את המקלחת שהוא עשה, את השמירה שהוא שם, איך אתה יכול לשמור עליו? אומרת המשנה, בתורה מצוות ומעשים טובים שתעשה ותקיים למענו. איך אתה יכול לעשות לאבא נחת? אבא, אני עכשיו כל מה שיש פה עובד על המידות שלי בשבילך. אני עכשיו כל מצווה שיש אני עושה אותה לעילוי נשמתך. אני כל מקום שאני יכול לוותר למישהו אבא, אני מוותר בשביל הכבוד שלך. למה לך היה שם טוב, אני לא ארוס את השם שלך. כי מחר שישאלו אותי מי זה, יגידו הבן של, של יורי. זה הבן של פלוני. עכשיו המטרה שלכם בעולם, למי שנשאר כאן, זה להשאיר את השם הטוב של אבא. זה להגיד לאבא, אבא, לא סתם הבאת אותי. אתה הבאת אותי ואני אשאיר את השם שלך טוב. אתה הבאת אותי ואני אמשיך את השם שלך בטוב. זה מה שאומרת הגמרא, שיש לנו מצווה בתורה. פרו ורבו ומלאו את הארץ. מצווה ראשונה בספר החינוך. למה? לעשות שושלת, המשך. אבא לא רוצה המשך רע אחריו, אבא רוצה המשך טוב. זה כותב ראשית חוכמה. אוי לאבא שבניו מרשיעים לאחר מותו. אוי לאבא הזה שאחרי שהוא נפטר, הבנים שלו עושים חטאים. למי זה עושה רע לאבא? מרים לו בשמיים, תראה מה השארת. תראה מה השארת. אין צער לאבא יותר גדול משהילדים שלו עושים חטאים אחרי המיטה שלו. אין צער יותר גדול לאבא ואמא אחרי שהלכו מכאן שהילדים שלהם לא עושים למענם. אני מכיר הרבה אנשים, טוב אומר, שנה ראשונה אני אשמור שבת. שנה ראשונה אני... לא הבנתי, אבא בשמיים רק שנה ראשונה? אבא למעלה כל החיים. למה הוא השאיר אותך? כדי שאתה תזכה אותו, תזכך אותו. אומרת הגמרא, יכול אדם במות אביו לקלח אותו יותר מאשר קילחו את גופו בחייו. אני אסביר לך מה זה. כמה אבא עשה לך מקלחת? שילם על המים, שמפו, מגבות. עשה?
כל מה שהוא לא עשה בחיים, אומרת הגמרא, איך אתה יכול להחזיר לו? לא ללכת למצבה לשטוף אותה, אחי. בזה שאתה עושה מצווה, זיכוי הרבים, חסד, תורה, בזה אתה כל הזמן שוטף את הקבר של אבא. לא את הקבר, את הנשמה, את הנפש של אבא. אתה מזכך אותה, אתה עושה לה מקווה. איך במעשים שלך? שלא נלכלך את האבא הזה במעשים שלנו. למה אומרת הגמרא, שאלו אותו יום אחד, בן מי אתה? הרי בתורה איך קוראים? רבי שמעון בר, בר זה בן, בן יוחאי, יהודה בר אילאי. כן? וככה כל הזמן קוראים לילד, גם ברוסיה. היה תמיד נותנים שם ומה שם האבא. עכשיו גם אצל מוסלמים, איך זה הולך? אבו מוחמד, יעני, האבא של. כן? אז... מהבן הולך. אנחנו, אצלם, מהפוך. כן. אז אצלנו איך הולך? אתה בן אבא שלך. אומרת הגמרא, למה תמיד קוראים לאדם בשמו ומזכירים את שם אביו? לומר לך שאתה המשך של מה שהוא השאיר כאן. או לכבוד, או לביזוי. או לצער, או לנחת. או למצוות, או חס ושלום לכפירה. כמה, כמה משקל כבד יש עליכם. והמשקל הזה הוא לא קל. אני אומר לכם מהלב שלי. אתם תשקלו תמיד, תמיד תסתכלו על המראה ותגידו, מה אבא עשה בשבילי? תסתכל על המראה ותגיד, איך אני נראה? מי שמר עליי? מי דאג שאני תמיד יחייך? אני אומר, שלא ניתן לאלה שגרמו לחייך, שלא ניתן להם לבכות. אלה שנתנו לנו להיות צבעים, שלא נשאיר אותם רעבים. אז נכון, אבא שלכם לא בין החיים. אי אפשר לתת דוגמאות עכשיו, לך לכבד אבא שהוא חי. אני מאמין שעשתם את זה טוב מאוד. אני סומך עליכם שעשתם את זה מצוין. אבל עכשיו שהוא לא כאן, ההפך, צריך עוד יותר. עכשיו שהוא לא כאן, שהוא היה כאן, אפשר היה להסתיר ממנו, אומרת הגמרא. עכשיו שהוא לא כאן, אין דבר נסתר ממנו. כל דבר ודבר, תשקלו. אבא ישמח בזה. הקדוש ברוך הוא, אתה שמח בי? זה כיבוד הורים. פרשה האחרונה למדנו ויגש. אומרת הגמרא, יוסף היה צדיק. שניים נקראו צדיקים. נוח איש צדיק ויוסף הצדיק. אומרת הגמרא, יש שאלה על, על, על הפרשה הזאת. למה יוסף שהיה צדיק שם את אבא שלו במקום רחוק ולא בסמיכות אליו? בגושן. אתה אוהב את אבא שלך? כן. סוף סוף השתבח שמולד, פגשת את אבא? כן. אבא שמח? כן. אז למה שמת אותו רחוק? למה לא בקרבה? למה לא צמוד? למה בארץ? למה לא אצלך? מה, יוסף אין לו כבוד? יש לו כבוד. רק מה, יוסף פחד? פחד כי אבא שלו יעקב היה מעריך תורה, אוהב תורה. ושיוסף נהיה מלך וגם חכם ותלמיד חכם וצדיק, אז בפני מלך, בפני תלמיד חכם, מה צריך לעשות? לקום. נשק ידיים. לעשות כבוד, ספר תורה עובר. יוסף פחד שאבא שלו יצטרך לקום בגללו מהכיסא. אמר, מה? אבא שלי יקום בגללי מהכיסא? אבא שלי נשק לי את הידיים? עדיף שישב קצת רחוק. אני לא רוצה את הכבוד מאבא שלי. אני לא רוצה שהוא יקום בגללי. זה מחשבה של ילד. זה מחשבה של צדיק. זה לכן נקרא יוסף הצדיק. היום ילד, היום, סליחה שאני אומר את זה, כן? העדה שלנו זה עדה שמקבלת את האמת, היא אוהבת את האמת, היא לא מפחדת. היום ילד אומר לאבא שלו, שומע, תביא לי כוס מים. מביא לו כוס מים, אומר לו, אתה יודע מה, לא יכולת להביא לי זירו. אבא צריך לקום בשביל הילד שלו. ילד צריך לקום בשביל אבא שלו. היום בא לי מישהו, רבנו, בא לי מישהו, אמר לי, קלינוס, אני אומר לי, נשבע לך. יא ביוס, אני מפחד לבקש מהם שיביאו לי משהו, שלא יעשו לי פוף, ויגידו, אוף, נמאס, כמה הוא מבקש. אומר, אני כבר לא מבקש. אומר, אני כבר לא מבקש. כמה שלא נשכח את זה, אהובים שלי פה. משפחה יקרה, אני מבקש ממכם. נושא כיבוד הורים הוא עמוק ורחב כמו האוקיינוס. אי אפשר, כמה שלא נדבר זה עוד גלוגרם מטון. אבל לפחות פה,
לכם, לילדים, שאבא השאיר כאן, עליכם מוטלת עכשיו אחריות מאוד מאוד כבדה, מאוד לא פשוטה. זה לא פשוט לקום כל בוקר למי שלא רגיל, ואפילו שכן רגיל, ולא לפספס קדישים. זה לא פשוט. אל תפספסו שום יום, במיוחד לא בשנה הזאת. אתם עכשיו צריכים, במיוחד בימים האלה, כל דבר שאפשר לחטוף למען אבא. אומרת הגמרא, התורה אומרת, הזוהר כותב, זה שנה של דין, שדנים את הנשמה של האדם בשנה הזאת. ואחרי השנה הזאת הוא מקבל את הגזר דין שלו. ובדין הזה שלו שדנים אותו על כל יום ויום, על כל רגע ורגע, על כל דקה בחיים. מי שיכול להקל בדין זה רק עוד מצוות, אבל הוא לא יכול לעשות. איך כתוב? במתים חופשיים. המתים חופשיים לקיים. המתים חופשיים, הם לא מוכרחים, הם לא מצווים, הם לא יכולים לעשות שום דבר. אז עכשיו המת בא לשם עם מה הוא לקח. מה הוא לקח? זה מה לקח. מה הוא לא לקח? לא לקח. עם זה הוא בא לדין. מי יכול להקל בדין? אומר הראשית חוכמה, רבי אלה דוד אשכותב, הזוהר כותב, מי שיכול להקל בדין זה הילדים. הילדים יכולים לבוא לשמיים, לאבא, להגיד לו, אבא, אבא, אני עושה עוד משהו בשבילך. אבא, עוד דבר בשבילך. והקדוש ברוך הוא רואה את זה ומקבל עוד זכויות בשביל האבא. ואז מקל בדין. אז לצערי, אמר לי פעם הרב שלי, אמר לי שבן אדם בא לבית משפט, אז באים הטובים, ובאים גם אלה שרוצים להעיד בפניו דברים טובים. הטובע בא ואומר, רצח, אנס, שיקר, לא יודע, כל מיני דברים. אומר, באים אנשים טובים, רוצים להקל בדין. מה אומרים? איזה בן אדם טוב הוא, איזה לב טוב הוא. כמה הוא עזר לי, הציל לי את הבית, הציל פה, עשה. מה קורה לשופט? קצת, נהיה לו קצת רכות בלב. מה אומר? הוא לא כזה גרוע. ואז בא מישהו ואומר, תראה, הוא רק היה במקום של הרצח, הוא לא רצח. אבל הוא היה שם. ולאט לאט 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 לאט, מכל התביעה של כל מה שהיה, מבינים שהוא לא רצח, והוא לא עשה, הוא היה ליד. הוא עבר שם, צילמו אותו. ואז גם מבינים שמסכן, כל מה שהוא עומד פה עכשיו, איזה בן אדם טוב עומד כאן, מתגלה טוב. אומר ככה, זה המשפט של הנפטר. הוא בא עם האשמות. הוא בא עם תיקים. זכויות, כמו שאומר הזוהר, ועבירות. אומר, ובאים העדים, המצוות שלו. ויש עוד עדים, הילדים שלו, שעושים מצוות ומוסיפים לו. ואז פתאום לא, מורידים לו, מורידים לו, מורידים לו, עד שבשנה הזאת הוא יכול לצאת מחייב לזכאי. מי? הילדות איזשהו השאיר. אלה שהוא טיפח והשקיע בהם 30, 40, 50, 60 שנה, בשביל בזמן שנשאר לכם, שתעשו בשבילו, במיוחד בשנה הזו, אחרי זה גם, אבל במיוחד השנה הזאת, אל תעזבו. אל תבטרו, כל רגע ורגע, כל שנייה ושנייה תהיו שם, תעשו עוד, הכל לאבא. יש שאומרים שזה אוטומטית לאבא, ויש שאומרים שטוב שתגיד לי אלוהי נשמת אבא שלי. אבל בגלל שאתה בן, איך אומרים ברוסית? אבטמט? אוטומט. אני לא רוצה להאריך יותר מדי. אני לא רוצה להאריך יותר מדי להכביד פה על הקהל, אני רואה ככה ש... אבל אני רוצה להגיד לכם שהכנתי קצת יותר ארוך, הכנתי שיעור לשעה, אני מודה. באמת באתי לפה מהלב שלי לשעה, אני אוהב אתכם. אבל אני מקווה שקיבצתי שעה לחצי שעה הזו, כשאני פה איתכם, ומקווה שבחצי שעה הזו השגתי מטרה אחת שהייתה לי. קודם כל להעביר לאלה שכאן יש להם עדיין אבא ואמא, ואבא ואמא טובים. אל תשכחו מהם, אל תשכחו אותם. אל תעזבו אותם בחיים. ולאלה שההורים שלהם כבר לא כאן, להורים שכבר הלכו מכאן, תמיד תרימו אותם, אפילו אחרי 30 שנה, במיוחד שזה עדיין בשנה הראשונה. תרימו אותם, תדאגו להם, אל תעזבו אותם. נשאל אותך שאלה, אתכם שני אחים פה, שאלה אחרונה לפני שאני אסיים.
גם אתה אח, נכון? בוא אהוב שלי, בוא. אתם כמו שלושה דיינים משתבח שם מולד. ואת האחות, שם ישמור אותך. איך היום החצי של הדברי תורה, בסדר? תודה רבה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. תענו לי בכנות. אחי כנה, תחשבו. מה הזמן הכי קריטי מהרגע שהילד נולד להיות שם בשבילו? הכי קריטי של להיות שם בשבילו. ברית אתה אומר. אני אתן לכם טיפה יותר עמוק. בשנה הראשונה שלו, בשנה החמישית, בשנה העשירית, בר מצווה, חתונה, מה הזמן הכי קריטי שחייבים שם להיות הורים? קודם כל, כל החיים. זה נכון. יש שאומרים בבגרות, אבל יש שטוענים שהוא תינוק. למה? בזמן שהוא תינוק הוא צריך שני דברים שרק אבאים יכולים להביא. זה את הפרנסה ואת הקורת גג ואת המחיה ומזון ואת האמא שתינק. חס ושלום. אז רגע, חס, לא, לא, לא. כל החיים צריך. כל החיים צריך. אבל חס שלום, לזרוק תינוק, אתה יכול ביומיים, שלוש, לאבד אותו. נגמר הילד. זאת אומרת, זה הגיל הכי קריטי. זה גיל קריטי. ככה גם הנפטר. שנה ראשונה, אתה חייב כל שתי שניות להיות שם. אתה חייב כל רגע להיות שם. זה כל שנייה אבא בוכה למעלה כמו תינוק. עוד לתת לו אוכל, עוד לתת לו חסד, מצווה, תורה. זה הרגע הכי קריטי. נכון, גם אחרי שנה, שנתיים צריך לה, תמיד הזכרות, תמיד להיות. עוד שנה, עוד שנה, כל הזמן. אבל הכי קריטי זה השנה הראשונה. תינוק, שנה ראשונה, בלי אבא ואמא, לא ממשיך לחיות. שלושה ימים נגמר. עכשיו אבא למעלה יש לו דין. הנשמה בוכה. אתם צריכים כל שעתיים לקום, להעניק אותה. בסדר, אהובים שלי? השם ישמור אתכם. השם ייתן לכולכם בשורות טובות, ישועות ונחמות, שניפגש רק בשמחות, שבעזרת השם כל אשר נעשה, לברכה ולהצלחה, נעשה ונצליח. כל הדברי תורה שהיו כאן, כל המצוות שתעשו, מעתה ועד עולם, יהיו לעילוי נשמת האבא. יהודי הכהן. הכהן בן שרה. מה עוד פעם? יוחנן יורי הכהן בן שרה. נשמתו תהיה בגן עדן, אמן ואמן. אני מודה למי שהזמין אותי והביא אותי. כן, אהוב שלי. אבא שלי נפטר, יום לפני נולד ילד. וואה. נולד ילד יום שישי, אבא שלי נפטר יום שבת. וואה. והוא היה קומה שנייה, אשתו הייתה בקומה שלישית. עליתי, ירדתי, עליתי, ירדתי. אם אפשר, כבר אפשר. מי זאת האישה? השם יברך אותך. שבעזרת השם תדעו בשורות טובות, ישועות ונחמות, ושתמשיכו למסור נפש, אחד על השני, אחד למען השני, ואתה, השם יצליח אותך, לזכך ולזכות את האבא שלך. ברוכים תהיו, רחמה, תודה רבה לכם על הכל, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.